מעיין, מה... כן, תשמעו, בעתיד, ככה לפחות אומרים, המזון יראה שונה ממה שאנחנו רגילים לראות אותו היום. ומה שמתפתח זה תחום שנקרא פודטק, סטארט-אפים בתחום המזון. כבר היום 7% מהסטארט-אפים בעולם, ההשקעות בעולם, משקיעות דווקא בסטארט-אפים בתחום המזון, במטרה לשפר ולשכלל ולהביא דברים נוספים. מה זה מפתח? אנחנו בישראל אחראים על זנים של ירקות. נכון, אבל אני מדברת קצת כאן על דברים אחרים, זה נכון, אבל אני מדברת טיפה על דברים אחרים. בוא נתייחס לכמה חברות ישראליות שפועלות בתחום ומביאות דברים שונים ממה שאנחנו מכירים. אז קודם כל, חברה ישראלית עם השם המאוד מיוחד שנקראת סטייק צרצר. סטייק צרצר. והחברה הזו רוצה לפתור את הבעיה, את בעיית החלבונים בעולם, שיהיה יותר ויותר קשה, כן? יהיה קשה להפיק יותר חלבון. בעתיד, ככה אומרים, זה יקר ופחות מקום לגדל, למשל, פרות וכו', באמצעות צרצרים. אז אמרו שהכל עניין תפיסתי, ושבעצם צרצרים היה מאוד מקובל לאכול במזרח הרחוק, ובאפריקה... אגב, יש חגבים שרים, נכון, אבשלום? כן, אז חגבים זה הולך פה גם בשוק הכשר. כן, אז אני לא ידעתי. זה צריך מומחיות לדעת איזה וכמה, אבל... אני לא חושבת שיש... כשאתה יודע שזה כשר, זה מושך אותך לאכול חגב, זה לא... תשמעי, זה מושך. אני שמעתי על זה שאילו אדם וחווה היו סינים, עד היום היינו בגן עדן. כי אילו היו סינים, הם לא יאכלים מפרי העץ, הם היו אוכלים את הנחש. אז בטעו, לא היו בעיות בעולם. זה גם, כן. בכל מקרה, אז הם מפתחים את הגידול קצת תעשייתי של צרצרים כאלה. אני יודעת מה היה פה, עשתה פרצוף נוראי, אתם לא ראיתם, אבל באמת הם קיבלו שעה של 4 מיליון דולר. אז יש מי שמאמין שבעתיד יוכלו למשל לצפות שניצלים באבקת צרצרים, והם מגדלים אותם בצורה, הם מצאו 6 זנים שמתאימים, והם מגדלים אותם בצורה מסיבית. סגב רושם רעיונות, רושם רעיונות, זוכר כמה זה. תקשיבו, זה נשמע לי מאוד מאוד פריך ולא טעים. פריך ולא טעים. כן, ואני אוהב פריך. תשמע, יש אנשים שמתים על זה, זה נעד פשוט. אני ראיתי מתים מזה. יש היום פה, במזרח באמת אוכל. דיברת בדיוק, דיברת על סין, על המזרח הרחוק, פעם ראשונה שראיתי שפשוט ילד ואביו הולכים וקונים. שקית, ממש שקית כמו שסנדוויץ'ים מלאים להם אותה בכל מיני ג'וקים מיובשים. אני הייתי בשוק, וכל יום ירדתי, עשיתי שם סטאז' וכל יום ירדתי מהבית מלון. אמרתי, היום אני תואם את זה, היום אני תואם את זה, ובסוף תירצתי לעצמי שאני לא אתאם מה שאני לא אבשל בחיים גם כך. לא תאמת.